איך יודי יעזור לפלפילוני? מה יוד עושה לפצעים אם יהיו לו בשיניים? מחטא אותם, הוא הורג את החיידקים שם. אנחנו נספור מי שיש אחורה, כשנגיע לאפס במקום אפס, אנחנו נמצא, אבל חזק, שדוקטור חיים פלפילוביץ' ישמע את הספארי וידע של משחת השיניים בדרך. מזל טוב למיה ול... פלפילוני. כל הכבוד. שש, לא שומעים. חמש. ארבע. למטה, שימו כאן לדוקטור חיים.